נשאל שאלה פרשת השבוע, בואו תשמעו. משה, והתחנן אל השם בעת, ומתחנן לקדוש ברוך הוא, מה זה בעת ההיא? איזה זמן? מה זה והתחנן אל השם בעת ההיא? מה זה בעת ההיא? בזמן הזה, כאילו, נכון? איזה זמן? נו, למה צריך להגיד לנו בכלל שהוא התחנן? על הבעת ההיא? מה זה בעת ההיא? הבנת את השאלה או לא הבנת את השאלה? מה זה בעת ההיא? בואו תשמעו מה רבותינו אומרים. שמשה רבנו עליו השלום יצא למלחמה, נכון? אז מה רש"י כותב במקום? אם אתה אומר ריבונו של עולם בעת ההיא, מה זה בעת ההיא? רש"י כותב שם על מלחמת עוג. מה הקשר למלחמת עוג? רש"י במקום, תחילת הפרשה. אז משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, נכון שניצחתי את עוג מלך הבשן, ואני פחדתי. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תירא אותו, אין אומרים אל תירא אלא למי שמפחד. וראיתי שמה, חשבתי שהזכות שעמדה לו ויבוא הפליט, מי זה הפליט? עוג שהגיע, אמר לאברהם אבינו, מה אמר לו? על שמי שבן אחיו נשבע, זה לוט, נכון? אז משה רבנו פחד שהזכות הזאת עמדה לו. אבל עוג לא עשה לשם שמיים, הוא רצה שאברהם ימות במלחמה. אז אם אתה הולך בעת ההיא, המחשבה שלו הייתה לא לשם שמיים, בגלל זה הוא נהרג, אז והתחנן אל השם בעת ההיא, מה זה בעת ההיא? תסתכל על המחשבה שלי, אתה אומר לי לא להיכנס לארץ ישראל? המחשבה שלי הייתה לשם שמיים, לטובת עם ישראל, לכן אני כן ראוי להיכנס לארץ ישראל. אתם מבינים? אם אתה מסתכל על המחשבה, שבעצם בגלל שניצחתי את עוג, שמחשבתו לא הייתה בעת ההיא, בזמן הזה שהוא הודיע לאברהם אבינו, ויבוא הפליט, מחשבתו לא הייתה לשם שמיים, הוא רצה שאברהם ימות. אם אתה מסתכל על המחשבה, המחשבה שלי שהיכיתי בסלע הייתה לשם שמיים. לעשות קידוש שם שמיים. ואם המחשבה שלי הייתה לעשות קידוש שם שמיים, מה זה אומר? שאתה צריך לדון איתי על פי זה, ואני כן אמור להיכנס לארץ ישראל. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? כבר נשבעתי שלא תעבור את הירדן הזה. יודעים, משה רבנו עליו השלום. לא, הכל באותה תפילה, הוא עד עוגה. כל היום התפלל. כל היום הוא קיבל את החמש מאות. הוא אמר, הוא לא זז, עד עוגה, ואמר שהוא לא זז משם עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא נכנס לארץ ישראל. ומה אמר לו משה רבנו? הוא התחיל לבכות. אתם יודעים מה אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? תחתוך את משה רבנו איברים איברים, תכניס אותו לארץ ישראל. ותחיה אותו שם מחדש. כך אומרים רבותינו. שהגזרה הזאת כבר נגמרה, וזה עכשיו גוף חדש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עובר על שבועתי, כבר נשבעתי שלא תעבור את הירדן הזה. תכניס אותי בתור דג למים של ארץ ישראל. כבר נשבעתי שלא תעבור את הירדן הזה. תכניס אותי בתור עוף, להיכנס לאוויר של ארץ ישראל. כבר נשבעתי שלא תעבור את הירדן הזה. משה רבנו התחיל לבכות, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל, תן לי להיכנס לארץ הטובה הזאת. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מה נתן לו הקדוש ברוך הוא? לראות את ארץ ישראל. אבל להיכנס הוא נכנס? לא. למה נתן לו הקדוש ברוך הוא לראות? שמעו מה אומרים רבותינו. נקל לו הקדוש ברוך הוא לראות, קיפל לו את כל ארץ ישראל ונתן לו לראות את ארץ ישראל. אתם יודעים למה הוא נתן לו לראות? הכל. כי מנגד תראינה, אבל שמה לא תבוא. הוא אמר לו שהוא לא יבוא. למה נתן לו לראות את ארץ ישראל? אתם יודעים למה? תשמעו מה רבותינו אומרים, דבר חידוש מדהים. רבותינו אומרים, הרי פרשת שלח לך, ספר במדבר, שהם יצאו בקפטט בסיוון המרגלים, חזרו 40 יום לאחר מכן, זה היה תשעה באב, הייתה בחייה לדורות, הוציאו דיבה על הארץ. מה הקדוש ברוך הוא הבטיח? תודה רבה. שהם לא יראו את הארץ.
ודאי שהם לא ייכנסו, אלא הייתה פה עוד דבר, אני גם לא יראה להם את הארץ. אז משה רבנו, למה היה צריך לראות את ארץ ישראל? כי הוא לא בגזרת המרגלים. כי המרגלים נגזר עליהם גם לא לראות את הארץ. אז מה, גם משה רבנו לא יראה את הארץ? אז מה, הוא בגזרת המרגלים? לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי מנגד תראינה, אתה ניתן לך לראות, אבל להיכנס ושמה לא תבוא. משה רבנו הלך, למי לא הלך? ליהושע בן נון, תבכה עליי, תבקש. לאלעזר הכהן, תבכה עליי, תבקש. מעזר. למי הוא לא הלך? 70 זקנים, תתפללו, כל עם ישראל, לא עזר. אמר להם, אל כביר לא ימאס תפילת רבים. יכון, זה רבותינו אומרים. אבל הוא הלך ל-70 זקנים, והלך לבקש מכולם, לא עזר. כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, כבר נשבעתי שלא תעבור את הירדן הזה, אתה לא תעבור. אל תוסף אליי עוד בדבר הזה. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא. כי אם אתה מוסיף עוד תפילה, אל תוסף בתפילה. כי אם אתה מוסיף, אתה נכנס. תבינו, משה רבנו יכל להיכנס לארץ ישראל. יכול להיות שהוא נקבר בארץ אבל? כן, נכון, אבל כעיקרון מול בית פעור, לכפר על בית פעור. גם אם נדע, כתוב ברבותינו, שגם אם יראו את המיטה של משה, יחשבו שהיא למעלה, יעלו למעלה, יראו אותו למטה. כך כתוב במדרש. אי אפשר לדעת. יהודי נער, משה רבנו לא קברו בארץ ישראל. יודעים למה? חשבתם על זה? לפחות היה נקבר בארץ. ויקבור אותו בגיא, מי קבר אותו? אתם יודעים שמיכאל מימינו, גבריאל משמאלו, והקדוש ברוך הוא הולך לפניו ובוכה. מי יקום לי מרעים? מי יתייצב לי פועלי אבן? משה רבנו היה עומד בפרץ, עומד ומבטל את הגזרות. ריבונו של עולם, הוא היה בוכה עליו. שימו לב טוב, למה הוא לא נקבר בארץ ישראל? אתם יודעים למה? למה קבורתו של משה לא נודע עד היום הזה? למה? אדם רוצה להתפלל על קברו של משה רבנו, איזה זכות זאת? תראה מה שקורה אצל רבי שמעון בר יוחאי. כל יום היה קורה ככה אצל משה רבנו. אז למה? ולא, ודאי, משה רבנו עליו השלום. לא היה ולא יהיה כמשה רבנו. פה אל פה אדבר בו. לא קם נביא כמשה. זכרו את תורת משה עבדי. למה הוא לא קבור בארץ ישראל? אתם יודעים למה? כי אם יהודי וגם גוי היה הולך להתפלל על קברו, הוא היה מתקבל את תפילתו. עד כדי כך. ולכן לא נודע קבורתו של משה רבנו. אנחנו בשבת במלכה אומרים כצידוק הדין, צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת, נכון? שימו לב טוב, למה אומרים את הצידוק הזה? יפה, כתוב בהלכה, רצה דיק א', שלושה גדולי עולם נפטרו בזמן מלכה של שבת. ומי הם? משה, דוד ויוסף. נכון? שלושתם נקברו בזמן הזה. נפטרו בזמן הזה. שימו לב טוב, אתמול אמרנו צדקתך? לא, לא. לא. למה? ט"ו באב. צריך לדעת רבותיי, אם יש אפילו סנדק בבית הכנסת, אבי הבן, חתן, לא משנה מה, אומרים צדקתך בשבת. כן. למה אתמול לא אמרנו? בגלל שהיום גורם. לא בן אדם. זה לא האדם, אלא זה היום גורם. ואם היית במקום בית כנסת שהיה ברית מילה בבוקר או בצהריים בשבת, ולא אמרו צדקתך, זה גם בסדר. אבל אנחנו פוסקים, על פי דעת הפוסקים בקוף למד א' באור החיים, שהיום גורם לא לומר תחנון. יש אנשים עושים בר מצווה. הילד כבר בגיל 17 עוד מעט, עושים לו בר מצווה. לא בזמנו. אם זה לא בזמנו, תביא אפילו 1,000 איש, זה לא דומה שהבאת 10 אנשים ונתת להם סעודה בזמנו. הזמן שלו זה הכי גדול שיש, תדעו. עכשיו, באותו יום שהוא מגיע, זה לא הזמן שלו.
יצא לו ביום ראשון. או, את צריך להגיד וידוי רגיל. למה? זה לא זמנו. נכון, אבל צריך להגיד למה הם רוצים שני או חמישי בשביל שיעלה לתורה. בסדר, מובן. הסברה אמרו, רוצים שיעלה לתורה, יזריקו עליו סוכריות, אין בעיה. אבל תשימו לב, הסבתא הלכה פתחה את הסדין. לקחה אותו, כל כך חיכתה לנכד, וחיבקה אותו והתחילה לבכות. פתאום היא שומעת דופק. וכך ניצל מאור ישראל מרן החידה. שומעים? אותו מרן החידה, הרי בתקופת ד' בשבט, על פי הסיפור שהיה עם מרן הרשש ורבי חיים דל הרוזה, הוא גלה. קראו לו התייר הגדול, היה נודד ממקום, קיבל על עצמו גלות. והוא הגיע למקום, ובמקום הזה שהוא הגיע, תשמעו טוב, הייתה שם משפחה עשירה מופלגת. מרן החידה היה לו איזה מין עלייה כזאת, ושם היה לו ספר תורה והספרים, שם היה כותב ולומד. בא אליו אחד האנשים להתייעץ איתו, ושהוא התייעץ איתו, בסוף אמר לו מרן החידה, דרך אגב, אתה כהן, נכון? אמר לו, כן. אמר לו, תגרש את אשתך. אמר לו, למה? אמר לו, שמעת מה אני אומר לך? תגרש אותה. המשפחה של האישה הזאת הייתה עשירה מאוד גדולה, וזה עשה רעש גדול מאוד. לא פוסקים הלכה על פי רוח הקודש. גם אם בוא נגיד ועשתה איזה משהו, על פי רוח הקודש פוסקים? לא פוסקים, לא בשמיים. זה עשה רעש מאוד גדול, והמשפחה של האישה ערבה את כל הרבנים שבאזור, כל גדולי ישראל דאז. כולם יצאו על מרן החידה. מחילה מכבודו, לא פוסקים על פי רוח הקודש. אמר להם, רבותיי הרבנים, אתם צודקים ב-100%. אין לי ספק, על פי הלכה אתם צודקים. דבר אחד אני מבקש מכם. אתם יכולים לקרוא לאישה לפה אליי? אמרו לו, כן. לא רצת לבוא. אמר, אני מבקש מכם, לפחות תכריחו אותה לבוא. והיא באה. מרן החידה היה לומד, ועד שהיא באה, מסופר על מרן החידה, שהוא סגר את הספר, ואמר לה, ביתי, תודי על מה שעשית. הוא מודה ועוזב ירוחם. והיא דיברה בחוצפה מאוד גדולה למרן החידה. מה פתאום, איזה שטויות הרב מדבר, מאיפה הדברים האלו? אמר לה, ביתי, הוא מודה ועוזב ירוחם. תודי על מה שעשית, קבלי גט ונגמר הסיפור. והיא דיברה אליה בחוצפה מאוד גדולה. היא באה ללכת, אמר לה, רגע, מה עשה מרן החידה? היה לו ספר תורה למעלה. הוא פתח פרשת סוטה. ושהתחיל לקרוא בטעמי פרשת סוטה, היא באה לצאת ולברוח. כל טוב אני הולכת, בעזות. עוד לא התחילה לרדת במדרגות, וקרא לה בדיוק מה שכתוב פרשת סוטה. התגלגלה מכל המדרגות, וקיבלה את כל מה שכתוב פרשת סוטה, ומתה למטה, מתחת למדרגות של מרן החידה. איזה רעש גדול זה עשה. אבל הבינו שאיש אלוקי וקדוש הוא מרן החידה. המשפחה שרצתה לצאת נגד מרן החידה, כל המדרגות שלו מרוב עושר שהם היו עשירים, עטפו לו הכל בזהב. הוא מרן החידה, מאור ישראל, חשבו שהוא נפל. ותראה לאן הוא הגיע. אותו מרן החידה רצה להשביע את מלאכי השרת עם מרן הרשש, ועשה את זה. הוא רבו מרן הרשש ורבי חיים דל הרוזה, המקובל האדיר, שאין למלאכי השרת להתערב, מביאים את המשיח, מכריחים את הקדוש ברוך הוא לדחוף את המשיח מהיכלו ולהתגלות בשנת תקופת י"ג ד' בשבט.
יודעים מה זה? זה כוח. אתם יודעים מרן החידה באיזה גיל היה? באיזה גיל הוא היה? 25 נושק ל-26. קרוב ל-26. תבינו על מה מדובר מרן החידה. כולכם יודעים, הרב אליהו סיפר את זה הרבה פעמים, עליו השלום, שהבבא חקי ביקש ממנו דאז, ועוד מרבנים, שהוא יטפל בארון של מרן החידה. הרב אליהו ביקש מברק פיליפס. מה זה? למה הבאתם אותו בארון קטן? אמר להם, הרב אליהו היה צעיר. והוא, הביאו לו בסופו של דבר מברק, והוא מתחיל לפתוח את הארון. התחיל להישמע רעש מתוך הארון. הרב אליהו העיד, רבנים נפלו והתעלפו לידו. הוא פותח עוד בורג, עוד יותר רעש, כולם נבהלו. פתאום הרב אליהו בעזות הקדושה, מרן החידה בסימן כך וכך כתבת, אתה רואה שאני הולך כמו שאתה כתבת, אני מבקש להפסיק. אני מסוגל להגיד כזה דבר למרן החידה. פותח עוד אחד, זה הוא סיפר כמה פעמים, זה מוקלט מוסרט, שהוא בעצמו אמר את זה. פותח עוד בורג, עוד רעש יותר חזק. מרן החידה, כתבת כך בסימן כזה וכזה, ואני עשיתי כמו שאתה כתבת. הרבנים שאמרו לו, הרב אליהו, מבקשים לך להפסיק את הדבר הזה. אמר להם, אני קיבלתי מבבא חקי ועוד רבנים לבדוק, אני צריך לראות שמרן החידה נמצא בפנים. אני לא יכול לבוא לקבוע, אני צריך לראות. הוא פתח בסופו של דבר את הכל, הרבנים ברחו וחלק התעלפו, לא רצו להיות שם אפילו. שומעים מהארון רעש. רב אליהו עליו השלום הכניס את ידו הקדושה בפנים, ואמר, מרן החידה, אני מבקש ממך להסתדר. נשמעו רעש, עוד שתי רבנים התעלפו. נשאר לבד הרב אליהו, כולם מעולפים לידו, הוא נשאר לבד שם. והוא העיד שהוא הביא את הרב חידה, וזה מרן החידה, ותראה איפה הציון של מרן החידה והרב אליהו ביחד. דרך אגב, אנשים לא יודעים, שומעים דברים על גדולי ישראל, אבל יש דברים שנמצאים בחדרי חדרים שאת זה לפעמים לא יודעים. אתם יודעים שהרב אליהו עליו השלום הגיע לבבא סאלי. הבבא סאלי קודם כל אמר לו, אל תעשה שום השתדלות בשמיים, הודיעו לי שאתה ראשון לציון הבא. אתם יודעים את זה? ככה הוא אמר לו. באחד הפעמים שהוא הגיע אליו, היו כמה אנשים בפנים, בתור החדר של הבבא סאלי. נכנסו לקודש פנימה. הבבא סאלי הרכין את ראשו ואמר לרב אליהו, רבי אליהו, תברך אותי. הבבא סאלי ביקש ממנו. אמר לו מרן הרב אליהו, רבנו, אני באתי לקבל ברכה מכבודו, כבודו רוצה שאני אברך אותו? אנשים סיפרו מבפנים. הבבא סאלי תפס לו את היד לרב אליהו ואמר לו, רבי אליהו, אנשים מסתכלים על הגלימה שלך ואיך שאתה נראה פה. אני יודע מה חושבים עליך בשמיים. אני יודע בשורש מי אתה בשמיים. לכן תברך אותי. הרכין את ראשו. הרב אליהו הזדעזע מזה. היה שם מישהו עם מצלמה וצילם את התמונה, והרב אליהו לא רצה שהתמונה הזאת תתגלה. רצון יראיו יעשה והתמונה נשרפה. אבל תדעו שזה מה שאמר לו הבבא סאלי. גם עם הרב עובדיה יוסף עליו השלום, שהוא היה בשיעור בבאר שבע, היה איתו הילד הראשון לציון הרב יצחק, הילד קטן, ואמר הרב עובדיה שהם סיימו את השיעור בבאר שבע, הבן היה איתו, היו צריכים לנסוע לבני ברק להיות שיעור, אז הם עברו דרך נתיבות. אמר לו הרב עובדיה לרב יצחק, הראשון לציון, אתה רוצה אולי להיכנס לצדיק לקבל ברכה? כן אבא, אני רוצה להיכנס לבבא סאלי לקבל ברכה. אמר לו, טוב. אמר לנהג, תיכנס לנתיבות לקבל בדרך ברכה מהבבא סאלי. איך שהם הגיעו לשם, היה מלא אנשים, ראש העיר גם היה שם. הבבא סאלי ראה את הרב עובדיה, אמר, כולם לצאת החוצה, כולל כולם. ראש העיר, סגנים, לא מעניין אותי, כולם החוצה.
אז לקחו גם את הרב יצחק יוסף, מהר תוציאו את כולם החוצה, אני והרב עובדיה יוצא פה לבד להגיד לו כמה מילים. אמר רב, אי גאון הגיע, צריך להוציא את כולם, ככה הוא מתבטא עליו. אז לקחו את הרב יצחק, הוא היה ילד, התחיל לפקוט ליד הדלת שבאים להוציא אותו. אמרו לו, רבנו עדה איבנו, זה הבן של עוזרייר קטן, מחכה, מפחד. אמר להם, טוב, שירו אותו שם, צאו החוצה ליד הדלת, לא יבוא פה. אמר, שמעתי את הבבא סאלי אומר לרב עובדיה יוסף, חכם עובדיה יוסף, אני ואתה עכשיו נעשה סעודה, מביאים את המשיח, תיטול ידיים. אמר לו הרב עובדיה, מכילה מכבוד הרב, יש לי שיעור בבני ברק יותר חשוב לי מהמשיח, ולא נטל ידיו. זה מובן? מובן או לא מובן? אל תשאלו שאלות מכם מה המציאות שהיה. זה מובן? זה לא מובן. אבל תראה מה זה הצדיקים. תראה מה זה הצדיקים. הקדוש ברוך הוא בכל דור ודור שותל למד וב צדיקים. חייב להיות. חייב להיות למד וב צדיקים. בכל דור ודור. הקדוש ברוך הוא שותל צדיקים שהם גלויים והצדיקים שהם נסתרים. יש צדיקים, אסור לגלות אותם. ולא יודעים מי הם. צדיקים נסתרים. זה לאו דווקא של לבושים שחור ומקבעת והכל, זה לא מחייב בכלל, תדעו לכם. לפעמים עם דובון רובם נמצאים בחורף. בפשטות, פשטות עצומה. ואלה למד וב שמחזיקים את העולם. מישהו ימין שרבי אברום פיש מתל אביב, רחוב קלישר, ליד כל בו שלום, הוא למד וב צדיקים? יודעים מי גילה אותו? מי גילה אותו? איך ידעו שהוא צדיק? הבבא סאלי גילה אותו. לפני שנפטר הבבא סאלי, שלח שליחים, שלושה שליחים. אמר להם, תחרו לחוב קלישר. כך וכך צייר להם בדיוק. תעלו במדרגות שם, יצא לכם אדם שישחק אותה משוגע. תגידו לו שאתם שליחים שלי. אחרי שהוא יעשה לכם את ההצגה, שהוא משוגע, תמשיכו להיכנס אליו. כי הוא מחד מלמד וב שלב עומד העולם. הוא לא רוצה שיגלו אותו, זה עושה את עצמו. ותגידו לו, ככה הבבא סאלי שלח שליחים, שהבבא סאלי עוד מעט הולך לבית עולמו. הוא מתבקש לברך את עם ישראל, ואם לא, הבבא סאלי ייקח אותו איתו. ככה תגידו לו. שומעים מה זה שליחות? מפחידה. הבבא סאלי שולח, אם לא תתחיל לברך את עם ישראל, עוד מעט הבבא סאלי נפטר, הוא לוקח את רבי אברום פיש איתו. כשהם הגיעו, הם הגיעו שלושה, ונכנסו ארבעה. כשהם חזרו, עוד לא התחילו לדבר. אמרו לו, אמר להם הבבא סאלי, מי זה הרב האיש שנכנס איתכם שם? הרב יושב בנתיבות בכלל, הוא נמצאים בתל אביב. אמרו לו, מה הרביעי? היה שם מישהו נכנס. למה לא קיבלתם ברכה ממנו? ככה מדלגים על אליהו הנביא? ככה אמר להם הבבא סאלי. הם איזה שליחים. ואז התפרסם רבי אברום פיש. כך הוא התפרסם. אלה צדיקים. מישהו ימין שהוא צדיק? מישהו ימין שהוא צדיק נסתר? אנשים, אם היית אומר לחסידי בלז, שהוא מתפלל שם, וחוב אחד העם, בבלז, שהוא אחד מילה בבב צדיקים, היו אומרים לך, זה בדיחה שהרבה זמן לא שמענו. היו צוחקים. הסתיר את עצמו בצורה מבהילה, שאפילו הקרובים אליו לא שמו לב שהוא צדיק נסתר. הוא היה אחד מלמד בב צדיקים. בכל דור ודור יש למד בב נסתרים. יש גלויים ויש נסתרים. יש את הצדיקים שאנחנו מכירים, עיני העדה, הרב אלישיב, הרב עובדיה יוסף, הרב אליהו, הרב אוזנר, הבבא סאלי, הבבא מאיר, צדיקים גלויים, כולם הכירו. אבל יש צדיקים נסתרים, כגון החברותה של הבבא מאיר. היה רבי יוסף וולטוך, שמעתם עליו? רבי יוסף וולטוך, היה מנקר רחובות בתל אביב. זה צדיק מלמד וב צדיקים נסתרים אמיתיים. שהעיד עליו גם הבבא סאלי וגם בנו הבבא מאיר.
העידו עליו שהוא מחד מלמד בב צדיקים נסתרים. פעם אחת הוא היה קשור מאוד לבבא מאיר, הוא היה חברותה שלו. אז הוא היה מגיע הרבה לאשדוד, לבבא מאיר. פעם אחת מסופר, תשמעו אנשים, אני מדבר איתכם בן אדם שהיה שם. לא עכשיו זה, בן אדם שהיה שם באותו מקום. הוא עדיין בינינו, שיהיה בריא. הוא היה קרוב לרבי יוסף וולטוך. אמר, הגענו לשם. באים להיכנס לבניין, לעלות לבבא מאיר. רבי יוסף וולטוך אומר, לא, לא נכנסים. מה קרה? באנו עד לפה, עד אשדוד, למה לא נכנסים? הוא למטה, עוד לא נכנס. הוא אומר, אני רואה שהבבא מאיר לבד, אני לא רוצה להטריח אותו שיפתח לנו את הדלת. בואו נחזור. אומרים לו, אבל מה, באנו עד לפה? לא, הבבא מאיר לבד. איך שהם באים לחזור, הוא היה הרב וולטוך, היה עקשן, באים לחזור, איך שהוא אומר את זה, יוצא מקומה שנייה או שלישית, לא זוכר, היה גר שם הבבא מאיר, רבי יוסף, תפסיק כבר לעשות חשבונות כאלו, תעלו למעלה. יוצא לו מהחלון ואומר לו, מבינים את הצדיקים האלו? זה הוא סיפר, הוא היה שם, וראיתי שם ושמעתי את זה. הבבא מאיר יוצא, אומר לו, רבי יוסף, תעלה, תפסיק לעשות חשבונות. והיה עוד צדיק שתפסו אותו כאדם שהוא לא זה, רבי חיים תודרוס, שמעתם עליו? שמעתם על רבי חיים תודרוס? היה צדיק יסוד עולם. חשבו אותו שהוא תמיד היה עושה את עצמו כאילו חז ושלום לא בסדר, ושלא יחזיקו ממנו. הבבא מאיר התחנן וביקש ממנו שיעשה אצלו שבת. ומה זה? הבבא מאיר מבקש. ורבי חיים תודרוס תמיד אומר לו, לא רבנו, זה לא זה. עד שאמר לו, רבי חיים, אני מבקש שתעשה אצלי שבת. אמר לו, אבל אני לא אחראי, אני שותה הרבה בשבת. המשפחה שלו נמצאת שם, הוא ישחק אותה עד הסוף. ושבוע לאחר מכן ביקש ממנו הבבא מאיר לרבי חיים, דיבר איתו ליד מישהו. רבי חיים, אתה אצלי עוד פעם שבת? אמר לו רבי חיים לבבא מאיר, מה, לא מספיק שהטרחתי אתכם כל כך בשבת ושתיתי כל כך הרבה, אתה רוצה שאני אהיה? אמר לו, למתחנן אליך, תבוא אליי לעוד שבת. כי הוא ידע מי זה. אותו רבי חיים תודרוס, שהיה נראה אדם, חס ושלום, כאילו לא בסדר, הוא היה אצל הבבא סאלי. והיו אצלו הרבה אנשים, הבבא סאלי עשה סעודה גדולה. והיו שם תלמידי חכמים. ופתאום רבי חיים תודרוס עולה על השולחן, על המזבח של הבבא סאלי, וקופץ ומתחיל לרקוד. ואחד מהתלמידי חכמים שישב ליד הבבא סאלי, ומה זה? תוציאו את המשוגע הזה מהשולחן, מה זה על השולחן של הצדיק, ככה עושה. הבבא סאלי אמר, תמשיך לרקוד. אתם יודעים מה גילה הבבא סאלי? שהריקודים שנראים של הבן אדם הזה שככה, אם הייתם יודעים איזה גזרה הוא ביטל, לא הייתם מדברים כלום. כך אמר הבבא סאלי. זה הצדיקים הנסתרים. איך אמר מישהו? מישהו אמר, היום כל משוגע מחזיקים אותו כצדיק נסתר. לא צריך להחזיק כל משוגע כצדיק נסתר. הצדיקים האמיתיים היו מסתירים את עצמם. אבל זה צדיקים אמיתיים. זה צדיק אמיתי שיעיד עליו. יעידו עליהם. מי יעיד עליו? הבבא סאלי. מי יעיד עליו? הבבא מאיר. אותו הבבא מאיר לקח על עצמו תענית הפסקה. אתם יודעים מה זה תענית הפסקה? מרן החידה כותב, תענית הפסקה זה מסעודה רביעית עד ליל שבת בלי אכילה, בלי שתייה. שבעה ימים בלי אוכל, בלי שתייה. כלום. לא תגיד בבוקר הוא בתענית, אבל בערב החצת הכוכבים מברך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. כלום. לא בבוקר, לא בערב. הם גם בצהריים ובבוקר שותים, אני לא משנה. כלום. שבעה ימים, יודעים מה זה שבעה ימים? מרן החידה כותב, זה כמו 158,000 צומות. אסור לעשות את זה היום. ואותו הבבא מאיר, הוא היה עושה מדי פעם תענית הפסקה. והזמינו אותו לברית מילה. והוא היה בברית מילה, וביקשו ממנו שיקח את הכוס ויברך.
אבל הרב בתענית הפסקה, זה היום השלישי או יום הרביעי, מספרים. הרב אמר, אם אני לא איתם, ידעו שאני בתענית הפסקה, לקח את הכוס, ובירך בורא פרי הגפן וטעם בשביל שלא ידעו שהוא בתענית הפסקה. אף אחד לא ידע, מי שהיה קרוב אליו שמה ידע וזה התפרסם, הוא רצה להסתיר את זה. מישהו היה קרוב אליו שמה. אנשים בודדים היו יודעים שהוא בהפסקה. מי שהיה קרוב אליו ונמצא בבית. ואז זה התפרסם. לפעמים אדם עושה משהו, רוצה שכולם ידעו. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע? הקדוש ברוך הוא יודע. למה צריך שידעו? אם זה בשביל ללמד ובשביל לחזק, בשביל לעשות, כן. אבל לשם שמיים. הכניסו אותי פעם אחת לאיזה משהו שלא, אמרתי להם, אני לא נכנס למחלוקות. מישהו אמר, אני תרמתי, אמרו לי לתרום את הבית כנסת, מפואר מאוד, מיליונים דובר שם. אני רוצה שהשם יהיה כך וכך, ויגדילו, יעשו את זה בגדול. אמרתי לו, תגיד לי, יעשו בגדול, ורצו להוזיז את זה ממקום פלוני למקום פלוני. אמרתי לו, תגיד לי רגע. נו, אז רואים שהנדיב כך וכך וכך תרם. הקדוש ברוך הוא יודע או לא יודע? אז מה זה משנה אם יהיה או לא יהיה? ולא עזר. לא, הוא רוצה שיהיה ככה בגדול, שישימו וכך וכך. הקדוש ברוך הוא יודע. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק. הרב שטיינמן, עליו השלום, אמר, יודעים מה הוא אמר? משפט חזק, שאם אדם יתפוס את המשפט הזה, כל ימיו זה יעזור לו מאוד בעבודת השם. כל ימיו. הרי הוא היה זקן גדול. מה אמר? נער הייתי וגם זקנתי. ולא ראיתי מי שמבטר מפסיד. הרב שטיינמן עליו השלום. נער הייתי וגם זקנתי. ולא ראיתי מי שמבטר מפסיד. אתם יודעים איפה המלחמות הכי גדולות בבתי הדין? על מה? על מה? ירושה. כסף. אתם לא יודעים אנשים כמה כסף מפסידים? הכל הולך לצד האחר, לסית רחה, לבתי משפט, ועוד דיון, ועורכי דין. 30% מהכסף לפעמים הולך רק על משפטים. אתם יודעים כמה כסף? דובר על מיליונים, זה המון כסף. אתם יודעים מה הרבנים הגדולים בבתי הדין אומרים שהם כבר עוקבים על זה יותר מ-20 שנה? שמי שוויתר בבתי הדין והיה יותר גמיש, הייתה לו ברכה גדולה. ומי שהתעקש ולא רצה לוותר כי לא נעימה, הוא הפסיד את הרכוש לאחר מכן. בדקו את זה. מי שהתעקש ולא היה מוכן לוותר, הוא הפסיד לה, הוא חשב שהוא הרוויח באותו רגע, אבל הוא הפסיד לאחר מכן. מי שוויתר ושתק, והיה גמיש, בסדר? הקדוש ברוך הוא נתן לו ברכה גדולה. זה דבר שבדוק, הדיינים אומרים, גדולי הרבנים, שהם בדקו את זה. אנחנו לא מדברים על השנאת חינם. כמה שנאת חינם? כמה שנאת חינם? אדם צריך להיות לוותר. מה, בשביל מי אתה מוותר? אבל מגיע לי, נכון? אתה צודק. הקדוש ברוך הוא לא יודע? הוא יודע. אתה תקבל ברכה יותר גדולה. מי שמוותר לא מפסיד. נער הייתי, גם זקנתי ולא ראיתי. מי שמוותר מפסיד. יודעים איזה משפט זה? הרב שטיינמן כך אמר לפני פטירתו. נער הייתי, גם זקנתי. הוא היה זקן. נער הייתי, גם זקנתי. לא ראיתי מי שמוותר מפסיד. אין כזה דבר. מי שמוותר לא מפסיד, הוא חושב שהוא ויתר ואני פרייר והפסדתי, זה בדיוק הפוך. מי שוויתר, הוא בעצם אצלו הרווח. הוא בעצם אצלו, זה מה שהוא יקבל את הרווח הגדול. וזה משפט עצום. אדם לא מוכן לפעמים לוותר כי אם לא נימה. אבל אם נראה לאורך כל הדורות, אבותינו הקדושים והצדיקים שוויתרו, מה הם הרוויחו? ההפך הוא הנכון.
מי שמבטר הוא המרוויח. לא אומרים לך להפסיד ולהיות פרייר, לא, אבל לדעת להיות גמיש לפחות. מישהו בעצם גמיש, והוא, איך אומרים, יודע לנתב מפה לפה, והוא גמיש, טוב, בסדר, נו, בסדר, בוא נגמור את זה יפה. הוא המרוויח. ועל זה אמר הרב, נער הייתי, גם זקנתי, ולא ראיתי מי שמבטר מפסיד. זכותו של הרב תגן בעדנו, ונזכה לגאולת עולמים בקרוב שממש, אמן ואמן. חבוד הרב. תהיו.